אז מה קורה חברים? כאן מרביצה בעוד סרטון חדש. מה נעשה היום? אין לי רעיון לסדרה. לא. חברים, חם לי. מה זה אחר זה? יכול להיות היום אני אעלה סרטון רק ב4. אני אוסיף פה את הסאונד של גוקו. ככה, זה עושה. אני עושה כמו דוסי. תעשו לי אדיט, אני עושה ככה, ואתם מוסיפים את... אני לא יודע איך קוראים לו. לא סבבה. לא ריאה. תוסיפו עכשיו בעריכה ותסלחו לי. אני כולל. אוקיי, אז חברים, אני עושה סרטון קצר מאוד. כי אין לי אחוז. אין לי אחוז לסלטים, אין לי אחוז יש לי 5,000%. העיקר לסלטים. לשתי הסלטים, יש להם רק 10%. יכול להיות להתחבל. מה זה היה? חברים, באו למאונטין. יש לי 300. נכון שאתם הוספתם את הגוקו בעריכה, את מי שזה לא יהיה בעריכה, תוסיפו עכשיו, לא, אל תוסיפו אותם קודם, עכשיו. תוסיפו את סן גוקו או את מי שזה לא יהיה. ודוסי, אני מעדכן. תביא לי המבורגר, דוסי כוסי. תן לי לצאת. חברים, לא כל כך אהבתי את העונה הזאת. אני סולח את זה, אני סולח. אוקיי, אז חברים, זה הסרטון שלנו.